שלום לכם וברוכים הבאים לעוד סרטון. אני אלון גריני, ועברו כמה חודשים מאז הסרטון שאלות ותשובות האחרון. נראה לי שהגיע הזמן לעשות עוד אחד. החלטתי הפעם לענות על השאלות שקיבלו הכי הרבה לייקים ממכם, ועל עוד איזה כמה שאלות שאותי מעניינות. אגב, יש הרבה מאוד שאלות שכבר עניתי עליהן בסרטוני שאלות ותשובות קודמים, אתם מוזמנים לבדוק אותם, אני שם קישור פה למטה. אז בלי לבזבז יותר מדי זמן, השאלה הראשונה, וכנראה שהיא הגדולה מכולם, למה אתה בקושי מעלה סרטונים, איפה הסקירה המלאה על הגלקסי בדס, האפל וואץ' וההשוואות בין הטלפונים? אז נכון, בתקופה האחרונה עלו קצת פחות סרטונים, וזה בגלל שלקחתי פרויקט מאוד גדול. כמו שאתם בטח יכולים לנחש, אני לא מרוויח ממש כסף מערוץ יוטיוב הזה, בטח לא ברמה שיכולה להחזיק את החיים שלי או את הסטודיו הזה, ובגלל זה אני צריך לעבוד. אז בשלושה חודשים האחרונים עשיתי 20 סרטונים קצרים לדג נחש לקראת הופעה שיש להם ממש השבוע של היציאת סרטון הזה כמובן, שירת הסטיקר 2019. חלק מהפרויקט הזה הוא שיתוף פעולה של הדג נחש עם 20 עמותות וארגונים שעושים טוב בארץ, והם רצו לספר את הסיפור של העמותות האלה. חלק מהעניין היה לעשות סרטון עם כל עמותה, ושם אני נכנסתי לסיפור. אני אשים לכם קישור לכל הסרטונים פה למטה אם זה מעניין אתכם, וגם קישור להופעה אם בא לכם לבוא, זה ב-13 ליוני. וזהו, ובחודש האחרון היו המון המון ימי צילום והמון המון שעות עריכה, ובגלל זה לא אכלתי לעלות ברצף כמו שהעליתי בדרך כלל. לגבי החלק השני של השאלה, יש מוצרים שאחרי שאני עושה להם סרטוני פתיחת קופסה, אני לא ממש מרגיש שיש סיבה לעשות סרטון לסקירה מעמיקה. שוב, סרטון כזה לוקח ממני הרבה מאוד זמן, ולפעמים אני לא מרגיש שסקירה כזאת יכולה למלות ממש 10 דקות של לדבר על המוצר. זה פשוט לא בכך שווה את זה. יש סרטונים שגם פשוט לא הספקתי לעשות, כמו הסקירה מעמיקה לאפל וואץ' סדרה 4, כבר עבר יותר מדי זמן מאז שהוא יצא, וככה שהוא כבר לא כל כך רלוונטי לסרטון היום. וזה חלק מהעניין שאני מצד אחד רוצה להשקיע בערוץ את כל הזמן שלי, אבל מצד שני צריך לקחת עבודות בשביל לקיים את הערוץ הזה. השאיפה שיום אחד אני אכניס מספיק כסף מהערוץ הזה, ואז אני אספיק לעשות את כל הסרטונים שאני רוצה לעשות כל הזמן. טימון שואל, איזה מחשב יש לך? מקבוק פרו 2015, 15 אינץ', ומה אתה חושב על המפרט של המחשב החדש של אפל, והאם תקנה אותו? אוקיי, אני בהחלט באופן חד משמעי לא הולך לקנות את המק פרו החדש של אפל, אבל אני חושב שזה מחשב פשוט מדהים לגמרי, והסיפור מאחוריו הוא עוד יותר מדהים. דבר ראשון, הרבה מאוד אנשים כותבים שהמחיר מוגזם ושאפל מגזימים כמו שהם תמיד מגזימים וכו וכו וכו, ואני חייב להגיד שדווקא הפעם המחיר נראה לי סביר בהחלט, ומה שהרוב מתבלבלים בו זה שהמחשב הזה הוא לא מחשב בשבילכם. אפל לא מצפה מאף אחד מאיתנו או ממכם שאשכרה יקנה את המחשב הזה. למעשה המחשב הזה מיועד לאולפנים רציניים של הפקות סאונד, עיצוב וכמובן עריכות וידאו, אבל לא עריכות וידאו כמו שאני עושה או יוטיוברים אחרים עושים, עריכות של סרטי קולנוע בתקציבים של מיליוני דולרים, מקומות שמבחינתם זמן זה כסף, ולשים 40 אלף דולר למחשב שיריץ איזה 1,000 ערוצי סאונד במקביל, או 8 סרטוני 8K אחד ליד השני בלי להרגיש, מחשב עם טרה וחצי רם, זה כאילו, זה לא צחוק בכלל, זה באמת מטורף. מה שכן מוזר פה מבחינתי זה הגרסה הזולה ביותר, לא ברור למה אפל בכלל עשו גרסה עם 32 ג'יגה רם ו-256 ג'יגה זיכרון, עם מאבד 8 ליבות, זה באמת בדיחה ובטח שב-6,000 דולר, אבל מה שבאמת חשוב פה זה התיקון של הטעות שרצה כבר שנים, וזה המק פרו הקודם שזכה לתואר הפח השפע, ולא רק בגלל שהוא נראה כמו פח השפע. למעשה אפל הודו שמחשב הפח השפע נכשל, והם היו חייבים לחזור לעיצוב מודולרי שנותן את האופציה לשדרג ולהתקן את המחשב ולהתאים אותו כל אחד לתנאים שלו. יש 8 סלוטים של PCI ו-12 סלוטים לזיכרון רם, כרטיס מסך חדש של AMD שהוא נראה מטורף לגמרי, ואפשר לשים 2 כרטיסי מסך כאלה, זה באמת מדהים במודולריות שלו. בקיצור, אני יכול רק לחלום על מחשב כזה ולא סביר שזה יתגשם אי פעם. וכמובן שצריך לדבר גם על המסך ה-XDR שהוא לא פחות ממדהים. אז נכון, כולם מרגישים שאפל שוב עושים מהם צחוק בגלל שהסטנד של המסך עולה 999 דולר, אבל מה שחשוב להבין שהמסך הזה למעשה מתחרה במסכי רפרנס שעולים באזור ה-30,000 דולר, וגם הם מגיעים בלי סטנד. מרקס בראונלי, שהוא MKBHD, אמר את זה בצורה הכי מדויקת. הם היו צריכים להציג את זה שהמסך עולה 6,000 דולר וניתן לקנות אותו בלי הסטנד ב-5,000 דולר. אבל כמובן שכל העולם מדבר כבר כמה ימים על סטנד של אפל למסך שעולה 1,000 דולר, ותכלס אין דבר כזה פרסום רע, אז
אז אחלה. המסך עצמו שהוא מסך 6K זה מטורף בלי קשר, ויכול להגיע עד 1600 ניץ במקסימום שלו ב-HDR+, זה די מדהים. אני מאוד אוהב את העיצוב שלו, בכלל כל העיצוב של המק הזה שאומנם זכה לכל הבדיחות האלה והמימים על המגרלת גבינה, אבל בסופו של דבר כל החורים האלה הם לטובת הקירור, שזה בערך הדבר הכי חשוב שתעשה מפלצת כזאת שיש בה כל כך הרבה חומרה. לסיכום, אם אין לכם סטודיו מצליח לעריכת וידאו או סרטים או פרסומות, או שאתם בכלל מנהלים את אולפן ההקלטות של ג'ייזי, אין לכם באמת סיבה לקנות את המחשב הזה. אבל זה לא אומר שהוא לא מחשב מדהים. אוקיי, ועכשיו לשאלה עם הכי הרבה לייקים שהיא או, של יהל, נראה לי. רציתי לדעת אם תוכל לעשות פינה חודשית בעתיד של הדלפות שצצו בעולם הטכנולוגיה. האמת שאני מדי פעם עושה סרטוני הדלפות, אבל אני משתדל לעשות אותם יותר קרובים ליציאה של המוצר, ככה הדלפות הן יותר אמינות ולא סתם כזה דיווחים שלא קשורים לכלום. לכן פעם בחודש זה קצת גבולי לעשות את זה, או אשכרה באמת למצוא דליפות שהן אמינות ומעניינות. יואב תובל שואל, מה עדיף? א' אפל, ב' סמסונג, ג' וואוי או ד' שיומי? זאת שאלה מאוד אישית, כל חברה יש לה יתרונות ויש לה חסרונות, ומה שיפה שכל אחד יכול לבחור מה שמתאים לו יותר, אין באמת חברה שהיא יותר טובה או עדיפה על השנייה, זה באמת עניין אישי. טאג בין שואל, מה עדיף? וואן פלוס 7 פרו או גלקסי S10 פלוס? האמת שאני בדיוק עכשיו עובד על הסקירה של הוואן פלוס 7 פרו, ואני חייב להגיד שאני מאוד מאוד מרוצה ממנו. בגדול ל-S10 פלוס יש מצלמה טובה יותר, ומבחינת סוללה הם פחות או יותר אותו דבר, אבל בכל השאר ה-One Plus 7 Pro לוקח אותו. שאלה הבאה, עוד פעם עם סמסונג. שי חן שואל, Note 9 או Galaxy S10 פלוס? בגדול סדרת הנוט הרבה יותר מעניינת מבחינתי מגרסת ה-S, אבל ב-S10 פלוס כמעט הכל יותר טוב. מסך יותר טוב, מצלמה יותר טובה, מעבד יותר טוב, ויותר זיכרון עבודה, ועיצוב חדש ויותר מעודכן. אז בגדול ה-S10 פלוס יותר טוב מהנוט 9, אבל יכול להיות שפשוט עדיף לחכות כבר לנוט 10 שיוצא ממש באוגוסט, שזה עוד רגע. דוקטור בננה שואל, מהן הסיבות שארצות הברית מחרימה את וואוי? אוקיי, אז מי שלא שמע, הנשיא טראמפ חתם על צו נשיאותי שמגביל פעילות עסקית של חברות אמריקאיות מול וואוי. מה שגרם לחברות כמו גוגל, קוואלקום ואחר כך חברה ARM שהיא אנגלית, אבל גם כן, לצאת בהצהרה שהם לא יעבדו יותר מול וואוי. הדבר הזה הוא דבר ממש בעייתי, כי כמובן שהשימוש בתוכנת ההפעלה אנדרואיד של גוגל הוא של חברה אמריקאית, ולוואוי לא תהיה יותר גישה לאנדרואיד מלא. כן שווה לציין שעדיין תהיה להם גישה לגרסת הבייסיק של אנדרואיד, פשוט לא יהיה להם גישה לאפסטור ולא יהיו יותר עדכונים, ולא יהיה ג'ימייל ודרייב וכל האפליקציות האלה. וגם שווה להגיד שמכשירים ישנים שיש בהם נגיד P30 או Mate 20 Pro שקניתם בשנה האחרונה, זה לא שהאנדרואיד פתאום ייעלם, הוא עדיין יישאר שם, אבל עוד 3 חודשים, אני לא טועה, לא יהיו יותר עדכונים, שזה דבר שהוא קצת בעייתי. אוקיי, יש כמה סיבות שבגללן זה קרה. הראשונה היא כחלק ממלחמת הסחר בין ארצות הברית לסין. חלק מהאג'נדה של הנשיא טראמפ היא לנסות להשיג לארצות הברית דילים טובים יותר מול המדינות שאיתן היא עושה עסקאות, מסחר וכו'. וזה בגלל שלארצות הברית יש את הכלכלה החזקה בעולם, ובשנים האחרונות המצב שלהם לא הכי מזהיר, וכמובן שטראמפ רוצה לשפר את זה. בגדול זה פשוט מהלך פוליטי שאמור לייצר לחץ על סין בכללי ועל וואוי בפרטי. ועוד סיבה זה עניין הריגול, כמו שסביר להניח שמעתם, ה-CIA וה-FBI כבר המליצו לא להשתמש במחירים של וואוי אם רוצים לשמור על הפרטיות, ווואוי מאוד מתקדמים בייצור של רשת סלולרי G5, והם היו מאוד קרובים לסגור דילים, לפרוס את התשתית שלהם בארצות הברית, דבר שקצת ערער את האמריקאים ואת הביטחון שלהם. זה בעצם אומר שתהיה להם גישה לכל הדאטה וכל המידע שעובר דרך הרשת שלהם. וואוי כמובן היא חברה סינית, וחברות סיניות ברובם, אם לא כולם, מחויבות לממשל הסיני, מה שאומר שאם הממשל הסיני ידרוש מוואוי לקבל מידע מסוים, הם יהיו חייבים להעביר להם אותו, דבר ששם את ביטחון המידע של האמריקאים בסוג של סכנה. עוד סיבה שלא ממש דיברו עליה בעולם היא זה שוואוי הפרה את הסנקציות שטראמפ שם על איראן, כן, דבר שטראמפ לא מוכן לעבור עליו בשתיקה. כל הדברים האלה ביחד הביאו את וואוי לרשימה השחורה של ארצות הברית. אגב, זה דבר מאוד מאוד נפוץ גם במדינות אחרות. לדוגמה, יש מדינות שמגבילות כניסה של אמצעי תקשורת כאלה או אחרים בשביל לשמור על הביטחון של המדינה. כמו לדוגמה, בישראל מאוד קשה להביא לפה מוצרים של 5.8 ג'יגה הרץ, לדוגמה, או בכלל אסור, או שצריך אישור מיוחד במשרד התקשורת. וגם הסינים הם לא פריירים. לדוגמה, יוטיוב, אחד האתרים הגדולים בעולם, חסום
בסין כמעט מאז ומתמיד, ויש עוד אתרים כמו וואטסאפ וכו. אז נכון לעכשיו וואווי בתור החברה השנייה בגודלה בעולם לייצור טלפונים, איבדה את הגישה שלה לאנדרואיד ולספקים העיקריים שלה לייצור מעבדים, וזה חבל, כי וואווי בתכלס היא אחת החברות שדוחפות בשנים האחרונות את התחום הזה קדימה, וזה די עצוב בסופו של דבר, ולכן כל מה שאנחנו יכולים לעשות בסופו של דבר זה לקוות שזה יעבור כמה שיותר מהר, כי בפוליטיקה, כמו בפוליטיקה, הכל יכול להשתנות גם ביום אחד. עמרי בן שבת שואל איך להוריד iOS 13 בטא ומה הסיכונים בזה. אז בכדי להוריד את גרסת הבטא של iOS, לא משנה איזה, צריך להירשם כמפתח באתר של אפל, ואז שיוצאת גרסה חדשה, יש אפשרות להוריד אותה. יש גם אופציה לשלם $99 חד פעמי, ואז לקבל את הגרסה הראשונה של הבטא, וזאת בעצם הגרסה שאתם רואים עכשיו את כל העיתונאים ואת כל הכתבים בעולם שמראים לכם. כנראה ביולי צריכה לצאת הגרסה הפומבית לבטא, שככה כל מי שרשום כמפתח יכול להוריד. הסיכון הוא שגרסאות בטא יכולות להיות מאוד מאוד בגיות, וזה יכול להשפיע מאוד על השימוש במכשיר, לכן בתכלס הן מיועדות למפתחים שצריכים להתאים את האפליקציות שלהם לגרסאות החדשות, בכדי שהגרסה הפומבית יוצאת לכולם, האפליקציות שלהם כבר יהיו מעודכנות. אם כבר החלטתם להוריד את הבטא, עדיף שזה יהיה על סוג של מכשיר ספר שאתם לא משתמשים בו באופן קבוע, והמכשיר העיקרי שלכם הייתי מחכה עד לגרסה הרשמית. ורז 4K שואל, רציתי לדעת למה היום לא מייצרים מכשירים שהם הכל מסך לדוגמה ה-OnePlus 7 Pro או ה-A80, ושאצלם יש מסך כמעט על הכל, אבל תמיד יש סנטר למטה. למה יש סנטר למטה ולא צריכים להוריד אותו? תודה. החברה היחידה שעשתה מכשיר עד היום בלי סנטר בכלל, זאת בעצם אפל. אתם יכולים לראות פה שכמעט אין סנטר, וההסבר לזה הוא מעשה די פשוט. כל מסך, כמובן, צריך איזשהו קבל מידע שיעביר את האינפורמציה מה-GPU למסך, וברוב המכשירים המחבר הזה ממש נמצא בחלק התחתון. באייפון 10 ומעלה למעשה מה שאפל עשו זה שהם מקפלים את המסך בצורה הזאתי, ככה שהמחבר נמצא בעצם מאחורי המסך והוא יכול לרדת עד למטה, והסיבה שלא כולם עושים את זה פשוט כי זה הרבה יותר יקר והרבה חברות מבטרות על זה. אני מאמין שעם הזמן זה יעבור וכל המסכים של כל החברות יגיעו ממש ממש עד הקצוות. בסופו של דבר תחשבו שאם למסך הזה של האייפון 10 וה-10S לא היה את הנוטש הזה, הוא באמת היה מסך מלא עד הסוף. זה הכל היום חברים, אלה השאלות שלכם, אלה התשובות שלי, מקווה שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, אנחנו ככה קרובים מ-30,000 רישומים, בוא נעשה שנגיע לשם במהרה. אני באמת מקווה ומבטיח שאני הולך להשקיע את כל המאמצים עכשיו כשאני פנוי בערוץ, בשביל להעלות כמה שיותר תכנים וכמה שיותר תכנים טובים. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!